בסרטון הדרכה זה אני אסביר איך מוסיפים את השפה העברית למקלדת. כדי להוסיף אפשרות שניתן יהיה לכתוב בעברית, עליכם להיכנס לסטינגס, לרדת למטה, להיכנס לאפס, הריבוע אדום, לאחר מכן לבחור באנדרואיד קיבורד, AOSP, Open, Languages, וכאן זה יראה לכם ככה, כל השפות יהיו סגורות. כדי לפתוח את השפות עליכם לבטל את האפשרות הראשונה ולרדת לבחור את השפות שאתם רוצים. יש כאן המון שפות, יש פה אנגלית, יש פה עברית ושפות נוספות במידה ואתם רוצים לעשות שפה נוספת.